הנקודה הראשונה בנוגע למחר. צריך לסיים את השיעורים של החיטת ושל הרמב״ם כמה שיותר מוקדם, כי אחרי חצות כבר אי אפשר לעשות אותה. הדבר הנוסף למי שאבל במנחה של ערב תשעה באב, שהיא כמובן כבר אחרי חצות, הוא לא יכול להגיד את המשניות שהוא אומר כרגיל, כי איך אומרים, מה דוח את השיעורים הקבועים הוא לא יכול ללמוד. אז כל היתר של המשניות זה בגלל שזה שיעור קבוע. מאיפה למדתי את זה? מזה שהרבי אומר שבמנחה של תשעה באב אפשר כבר להגיד את המשניות הרגילות של מקוואות, אבל בשחרית של תשעה באב לא להגיד את המשניות הקבועות, אלא להגיד משניות ששייכות לאבלות ממועד קטן. אז בערב תשעה באב שאוסרים עליי את השיעורים, אז בוודאי שזה שייך גם כן למשניות, וצריך להגיד משניות אחרות במי שאומר את המשניות של האבלים. נקודה נוספת, הרבה, וככה גם ראיתי בספרים נוספים, לא התפלל לעמוד בשנות האבל בתשעה באב. הוא נתן את העמוד לאלה שהם חזנים בגלל שהם לא, אין להם חיוב, או מי שיש לו יורצייט, שאז הוא מתפלל גם בשבת וגם במועד. תשעה באב זה מועד, זה לא זמן שצריך להתפלל על העמוד. נקודה נוספת זה הנקודה של סעודה מפסקת. בסעודה מפסקת כותב הרמ"א בסימן תף קופצה דגדלת, הלכה למעשה אנחנו נוהגים לאכול חיצה, אפר ולחם. אם אפשר שהלחם יהיה עגול, מה טוב ומה נעים. זה זכר לאבלות, שהאבלות היא גלגל חוזר בעולם. את הסעודה הזאת אנחנו לא מוסיפים עליה עוד תבשיל, כי צריך לאכול רק תבשיל אחד ולא שני תבשילים. אפשר לאכול אבטיח אחרי זה, זה לא תבשיל. תבשיל אחד, פירות אפשר כמה שאתה רוצה, אבל תבשיל רק אחד. נקודה חשובה, מי שאין לו ביצה והוא אוכל כבר תבשיל אחר, אז אם התבשיל הזה מתקיימות בו שני תנאים, הוא יכול לערבב אותו עם שתי דברים. למשל, אלה שאוכלים במשך כל השנה אורז וגזר, או אורז וצימוקים, או אורז ועדשים, גם עדשים זה מאכל אבלים. אם רוב הפעמים שהם אוכלים בשנה הם אוכלים את זה ביחד, או אלה שאוכלים את השקשוקה של האשכנזים, שזה הולך עם ביצה ועגבניה, והם מערבבים את זה ביחד. אם רוב הפעמים שהם אוכלים חביתה הם אוכלים ביחד את שני הדברים, אז אפשר יהיה לאכול סוג כזה של תבשיל, הוא יחשב כתבשיל אחד. למה? כי צריך שני תנאים. תנאי אחד, שהוא אחד מתאים את השני. תנאי שני, שרוב הפעמים במשך השנה אני אוכל אותו ביחד. אם שני התנאים האלה מתקיימים, אז אני אוכל לאכול את הדבר אפילו שהוא תבשיל אחד. בסעודה מפסקת, המנהג לשבת על כיסא נמוך. המנהג של הרבי, כמו שמתארים, זה שהוא התחיל לאכול את הסעודה המפסקת על כיסא רגיל, ואחרי שהוא אכל קצת מהלחם, אז הוא הפך את הכיסא. גם אחרי שהוא הפך את הכיסא, הכיסא עדיין היה יותר גבוה משלוש טפחים, 24 סנטימטר. האמת היא שגם בגמרא וגם בפוסקים לא מוזכר, בפוסקים הראשונים לא מוזכר בצורה מפורשת שצריך לשבת על דבר שהוא נמוך כל כך. זה מוזכר בעיקר אצל הפוסקים הספרדים, כמו הבן איש חי, כמו כף החיים ואלה. הם מזכירים שזה צריך להיות נמוך מטפח ולפחות נמוך משלושה טפחים. נמוך מטפח, נמוך מטפח ולפחות נמוך משלושה טפחים. אז אצל הרבי לא ראו שהוא יושב לא בסעודה מפסקת ולא בבית הכנסת, וגם לא בזמני אבלות, לא על הרבנית חנה ולא על הרבנית חיימושקה, לא ראו אותו שהוא יושב על דבר שהוא למטה משלוש טפחים. הוא תמיד ישב על דבר שהוא למעלה משלוש טפחים, ואפילו היה עליו ריפוד. אלא מה? שהוא היה דבר ששונה
מהגובה הרגיל שמקובל כל השנה. זה היה ההבדל בשבילו. וזה מעוגן טוב טוב בדברי הפוסקים, שהם אומרים שבעצם אין לזה יסוד שזה צריך להיות נמוך, אלא שנהוג לעשות שינוי. לעומת השינוי הזה, כל הפוסקים אומרים שישיבה במכונית או באוטובוס, אלא שנוסעים לכותל למשל, היא יכולה להיות כרגיל. יש אחד שאומר שלכתחילה תעמוד. אתה לא יכול לעמוד כי יש דוחק, אז תשב באוטובוס. אבל במכונית אתה יכול לשבת כרגיל. זה כולם אומרים, כי זה לא ישיבה של תענוג, זה ישיבה של פעולה. הרבי בזה החמיר. הוא החמיר בזה גם בשבעה שהוא ישב, וגם בתשעה באב. קודם כל בתשעה באב הוא השתדל ללכת ברגל, לא לנסוע במכונית. אולי מהסיבה הזאת. אבל גם באותם שנים שהוא נסע במכונית, אז הוא שם איזשהו דבר קשה על המקום שהוא ישב, ואני אומר שזה חידוש, אצלו זה היה חידוש, וצריך לקחת את זה לתשומת הלב, לשים איזשהו משהו, אלה שנוהגים במכונית, לשים איזשהו משהו, לא לנסוע כרגיל, משום שאצלנו יקר דבר שהרבי נוהג, אז זה דבר שהוא, זה היה המנהג של הרבי. בניגוד לאלה שמקלים בזה ואומרים, אתה יכול לשבת רגיל, כי זה לא ישיבה של... דבר נוסף שראו אצל הרבי, שבסטנדר של התפילה שלו, הוא הקפיד שבתפילת ערבית ובתפילת שחרית לא תהיה מפה על הסטנדר של התפילה. כמו שאין פרוכת על ארון הקודש, אז גם מפה, לא על קריאת התורה, על קריאת התורה חייב להיות מפה, זה כבוד של הספר תורה. אבל איפה שהוא מתפלל, אורי, במינחה כבר שמו את זה, כמו שמחזירים את הפרוכת, אז במינחה כבר החזירו את העניין הזה גם כן. אני רוצה כמה מילים בנוגע לאלה שהתענית קשה להם. אז נתחיל מהקל אל הכבד. קודם כל, אדם צריך כבר מעכשיו, ממחר בבוקר, להתכונן לתענית. זה מצווה. יש פוסקים שאומרים שאסור לקחת קל גרון, וקלצום, סליחה, וכל מיני כאלה שמסייעים. הרבי לא בדעה הזאת, הרבי באגרות ממנו משמע שצריך להשתדל, או שאפשר על כל פנים להקל על הצום. הדבר שאני מצאתי שמקל הכי הרבה, ומי שניסה, אפילו אנשים שבידיים שלי התעלפו, אבל הם ניסו את זה וזה עבד להם, שהם שותים במשך כל היום כוסות מלאים מים עם דבש מעובב בפנים, אני מדגיש כי הדבש, כשאתה מכניס אותו לאט לאט, זאת אומרת, לא במסה של כפית אחרי כפית ככה לפה, אלא שהוא עם המים, אז הוא נספג בגוף מאוד מאוד חזק, והסוכרים שבו מתפרקים מאוד מאוד לאט, והאדם לא חש את הצום, וזה דבר שכדאי לומר אותו בבית, גם כן, יש נשים שאחרי לידה, יש נשים שהן מניקות, יש נשים שהן בהיריון, ויש אנשים בכלל שהם לא חזקים בכלל, אז הם צריכים לדעת שאם ייקחו 5-6 כוסות כאלה גדולות של מים וישתו אותם, אז הם יעברו את הצום בסייעתא דשמיא בקלות, אם יהיה דבש בפנים. אבל אני רוצה להתקדם, מה קורה במצבים של שיש איזשהו קושי בצום. אז מה שמקובל לומר אצל הרבנים מורי הוראה, שכשיש סחרחורת ונטייה לעילפון ואיזה עיגולים שחורים, אז אישה בהיריון בוודאי שמיד תאכל ותשתה, ובמקרה כזה גם כן לא להמתין, אישה אחרי לידה גם כן, לא להמתין לשיעורים ולא להמתין לשום דבר, לא להמתין לשאול את הרב, אלא לאכול ולשתות. אדם שזה יוצא דופן אצלו, שזה לא רגיל אצלו, חולשה כזאתי, בתענית אחרת, גם כן, במצב כזה שיוכל ושישתה, וגם כן לא לשיעורים, שיוכל וישתה כרגיל. אחד שכבר הפסיק את הצום שלו בגלל איזשהו סיכון, יוכל כמה שהוא צריך, ישתה כמה שהוא צריך, אבל לא, איך אומרים, בשביל סבייה יתרה, אבל שוב, לשיעורים הוא לא צריך. יש בצמח צדק, בשאלות ותשובות שלו במילואים, 3 תשובות. בסימן ח', סימן ט' וסימן י', וכל אחד מהסימנים האלה מדבר על משהו אחר, ויש לזה נפקמינות להלכה. בסימן ח' הוא מדבר על מצב שהיה קושי בגלל שהייתה מגפה.
המגן אברהם בסימן תקע"ו כותב שכשיש מגפה, הגוף נחלש, יש מגפה כללית, אז כשהאדם צם, הוא יותר מהר מקבל את הנגיף. וכיוון שכך, צריך להיזהר במצב כזה, וגם אלה שבריאים והם לא נדבקו במחלה, היה להם יותר מיוחד לאכול ולשתות, אבל לדעת הצמח צדק הם צריכים לאכול ולשתות רק לשיעורים, כמו ביום כיפור, כי הם עדיין בריאים. רק החשש הוא שהם יחלשו. אז כתוצאה מהחשש הזה אנחנו מתירים להם לשיעורים. סימן ת' מדבר על אדם שחולה לחלוטין. הוא חולה כזה שצריך לאכול ולשתות, זה הבן של הצמח צדק, שם זה היה הסיפור. הצמח צדק מורה לו שאף על פי שיש כאלה שאומרים שחולה כזה יאכל לשיעורים, וזה מה שאנחנו באמת פוסקים ביום כיפור, אתה חולה במצב כזה, תאכל לשיעורים. בתשעה באב, חולה שצריך ברמה העקרונית לאכול, לא עושה לשיעורים. מי עושה לשיעורים? בריא, שחושש להידבק ממחלה. אבל אדם שהוא חולה, אז הוא צריך לאכול כרגיל לשיטת הצמח צדק. בתוך השיטות, בתוך המקרים המיוחדים הללו, של אדם שחושש ממגפה, זה מחולק לשתיים. האם זה יהיה מאוד מצוי? שאם זה מאוד מאוד מצוי, אפשר לתת לו לאכול כרגיל, ורק אם הוא מאוד רוצה שיוכל לשיעורים, או שזה לא כל כך מצוי, ואז נורא לו לאכול לשיעורים, כמו שכתוב בסימן ח', וזה הסיכום של סימן י' בשאלות ותשובות על צמח צדק. אז מה אנחנו לומדים מזה הלכה למעשה? אישה, גם אישה מינקת, וגם אישה מינקת במה שנקרא הנקה מלאה, אומרים לה שהיא צריכה לצום, כי ככה נפסק בשולחן ערוך, וברות ומניקות, מטענות ומשלימות. כל היתרים למיניהם קיימים רק בצומות של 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 שלושת הצומות, אבל לא בצום של תשעה באב ולא בצום של יום הכיפורים. לכן היתרים שהם רגילות כל השנה לא קיימות בתשעה באב, הן צריכות לצום. זה ברמה העקרונית. אבל ישנם נשים מעוברות שנמצאים למשל בעיבור בסיכון גבוה, באופן כזה שאם הם לא יאכלו, הם יודעות, מכירות את עצמם משאר הימים, שאם הם לא יאכלו חצי יום, זה בטוח שהם נופלות. ברמה כזאת לא צריך להגיע לזה שהם יפלו, כי אם האדם יודע שהוא יחלה, אז אנחנו נגיד לו מההתחלה כבר תתחיל לשיעורים, כי זה כמו הסיפור של המגפה, אתה מונע את עצמך ממחלה, וזה מה שאנחנו מורים. בכל מקרה צריך לעשות שאלת רב, אבל אני אומר את העקרונות ברמה הכללית שלהם. אם האדם חושש ויש לו חשש סביר מאוד למחלה שתיווצר תוך כדי הצום, במקרה כזה אנחנו נגיד לו תתחיל מההתחלה לשיעורים. כאשר אין רק חשש, אלא זה ברור שיש מחלה, אז אנחנו נגיד לו לאכול כרגיל ולא נגיד לו לאכול לשיעורים. יש הרבה מאוד נשים שמתקשות לקבל את הרעיון הזה, הן בהיריון או אחרי לידה, אנחנו צריכות לצום, קשה להם לחשוב על העניין. צריכים, יש כאלה שבחודש התשיעי והן אומרות מה ידוע שצום גורם לזירוז של הלידה. אז מה שצריך לומר לאותם נשים שאחרי בדיקה התברר שאומנם צום מזרז את הלידה, אבל זה בתנאי שמתאמצים גם כן. אם היא מתאמצת, אז באמת זה יכול לזרז את הלידה. אם היא לא מתאמצת, לא. ומכאן מודעה לבעלים, וככה הפוסקים מזכירים גם כן, שלא לתת לנשים לעבוד קשה, נשים בהיריון בעיקר, נשים אחרי לידה, נשים מניקות, לא לתת להם לעבוד קשה ביום הצום עם הילדים. ככה אתה את הילדים, אבל מה, אני צדיק, אני צריך לשמוע קינות בבית הכנסת, צריך להגיד קינות בבית הכנסת. הצום של אשתך חשוב יותר מאשר אתה תגיד קינות בבית הכנסת. ואפילו, ואני אומר את זה בזהירות, שלא תגיד קינות בכלל אם אתה צריך להתעסק עם הילדים כל הזמן, וזה דבר שצריכים להיזהר ולהישמר בו ולסייע לאישה שלא תגיע למצב כזה שהיא תצטרך להפר את הצום. נקודה נוספת בנוגע ל כמה נקודות נוספות שאני רוצה להזכיר מהמנהגים של הרב שראו בתשעה באב. בעיקרון הרב ישב בתשעה באב באמירת הקינות, ישב במשך כל אמירת הקינות,
ויש עניין בפוסקים שאמירת הקינות תהיה בישיבה דווקא ולא בעמידה, כי זה חלק מהאבלות. גם ברמב״ם כשהוא מדבר על אלה שמקבלים את האבלות, אז האבל לא מקבל ניחומים כשהוא עומד, הוא צריך לשבת וככה הוא מקבל ניחומים. אז האמירת הקינות צריכה להיות בישיבה. אצל הרב ראו שהקינה שאומרים בסוף, לקראת סוף התפילה, כלי ציון. אז את זה הוא נעמד כדי להגיד אותה, כנראה שזו קינה חשובה שהיה עניין לומר אותה בעמידה. נקודה נוספת ששייכת לתפילת שחרית, אנחנו הרי לא מתפללים בתלית, אנחנו גם לא לוקחים את הציציות לברוך שאמר וגם לא לוקחים אותם לציצית בשחרית, אבל במנחה הרי אנחנו מתחילים עם קריאת שמע, מניחים תפילין של רש"י ואומרים שלוש פרשיות של שמע, ואז אנחנו לוקחים את הציציות ואנחנו עושים לציצית לציצית כמו שעושים בשחרית. ככה ראו אצל הרב גם כן כשהוא התפלל ברבים. הנקודה נוספת באשרי של מנחה, פותח את ידיך, בדרך כלל אנחנו באשרי של מנחה בלי תפילין, אבל עכשיו אשרי שאנחנו עם תפילין, אז לעשות את הנגיעה בתפילין של יד, תפילין של ראש, ככה ראו גם כן אצל הרב את המנהג.